פרק דלת. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, נפש כי תחטא בשגגה מכל מצוות אדוני, אשר לא תעשנה, ועשה מאחת מהנה. אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם, והקריב על חטאתו אשר חטא פר בן בקר תמים, לאדוני לחטאת. והביא את הפר אל פתח האוהל מועד, לפני אדוני, וסמך את ידו על ראש הפר, ושחט את הפר לפני אדוני. ולקח הכהן המשיח מדם הפר, והביא אותו אל אוהל מועד. וטבל הכהן את אצבעו בדם, והיזה מן הדם שבע פעמים לפני אדוני, את פני פרוכת הקודש. ונתן הכהן מן הדם על קרנות מזבח כתורת הסמים לפני אדוני אשר באוהל מועד, ואת כל דם הפר ישפוך אל יסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד, ואת כל חלב פר החטאת ירים ממנו, את החלב המכסה על הקרב ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה. כאשר יורם משור זבח השלמים, והקטירם הכהן על מזבח העולה, ואת עור הפר ואת כל בשרו, על ראשו ועל קרעיו, וקרבו ופרשו. והוציא את כל הפר אל מחוץ למחנה, אל מקום טהור, אל שפך הדשן, ושרף אותו על עצים באש, על שפך הדשן נשרף. ואם כל עדת ישראל ישגו, ונעלם דבר מעיני הקהל, ועשו אחת מכל מצוות אדוני, אשר לא תעשנה ואשמו. ונודעה החטאת, אשר חטאו עליה, והקריבו הקהל פר בן בקר לחטאת, והביאו אותו לפני אוהל מועד. וסמכו זקני העדה את ידיהם על ראש הפר לפני אדוני, ושחט את הפר לפני אדוני. והביא הכהן המשיח מדם הפר אל אוהל מועד, וטבל הכהן אצבעו מן הדם, והיזה שבע פעמים לפני אדוני את פני הפרוכת, ומן הדם ייתן על קרנות המזבח אשר לפני אדוני אשר באוהל מועד, ואת כל דם ישפוך אל יסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד, ואת כל חלבו ירים ממנו, והקטיר המזבחה, ועשה לפר כאשר עשה לפר החטאת, כן יעשה לו, וכיפר עליהם הכהן ונסלח להם. והוציא את הפר אל מחוץ למחנה ושרף אותו, כאשר שרף את הפר הראשון, חטאת הקהל הוא. אשר נשיא יחטא, ועשה אחת מכל מצוות אדוני אלוהיו, אשר לא תעשנה בשגגה ואשם, או הודע אליו חטאתו, אשר חטא בה, והביא את קורבנו שעיר עזים זכר תמים. ושמח ידו על ראש השעיר, ושחט אותו במקום אשר ישחד את העולה לפני אדוני, חטאת הוא. ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו, ונתן על קרנות מזבח העולה, ואת דמו ישפוך אל יסוד מזבח העולה. ואת כל חלבו יקטיר המזבחה, כחלב זבח השלמים, וכיפר עליו הכהן מחטאתו ונסלח לו. ואם נפש אחת תחטא בשגגה מעם הארץ, בעשותה אחת ממצוות אדוני, אשר לא תעשנה ואשם, או הודע אליו חטאתו אשר חטא, והביא קורבנו שעירת עזים תמימה נקבה, על חטאתו אשר חטא, ושמח את ידו על ראש החטאת, ושחט את החטאת במקום העולה, ולקח הכהן מדמה באצבעו,
ונתן על קרנות מזבח העולה, ואת כל דמה ישפוך אל יסוד המזבח, ואת כל חלבה יסיר, כאשר הוסר חלב מעל זבח השלמים, והקטיר הכהן המזבח לריח ניחוח לאדוני, וכיפר עליו הכהן ונסלח לו. ואם כבש יביא קורבנו לחטאת, נקבה תמימה יביאנה. ושמח את ידו על ראש החטאת, ושחט אותה לחטאת, במקום אשר ישחט את העולה. ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו, ונתן על קרנות מזבח העולה, ואת כל דמה ישפוך אל יסוד המזבח, ואת כל חלבה יסיר, כאשר יוסר חלב הכסף מזבח השלמים, והקטיר הכהן אותם המזבח על אישי אדוני, וכיפר עליו הכהן על חטאתו אשר חטא ונסלח לו.